אנו מתחילים שבת זו, אם ירצה השם יתברך, לקרוא את החומש השני שבחמישה חומשי תורה, שהוא בעצם חומש גם הגלות וגם הגאולה, שהוא נקרא גלות וגאולה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, אז אנחנו מוצאים כאן כמובן את היסודות שבעצם עוזרים לנו לשרוד גם בגלויות השונות, גלויות מגלויות שונות. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, ויהי כל נפש יוצאי ירך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. אז הדקדוק שקצת בלשון שעלינו לעמוד עליו, אחד הדקדוקים פה, והוא, ואלה שמות בני ישראל באים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. מה זה את יעקב איש וביתו באו? כל בית ובית היה עם יעקב. כמה יעקב היה? יעקב אחד. אבל פה אומר, לא, את יעקב כל בית היה לו יעקב. יעקב אבינו היה אחד. וכאן אומר, את יעקב איש וביתו באו, כל בית את יעקב, עם יעקב בא, הגיע למצרים, כל בית היה עם יעקב אבינו. קצת צריך הבנה. מה הכוונה? יש יעקב אבינו שהוא הגוף, ויש יעקב אבינו שהוא הרוח, הרוחניות. נכון באמת, שבבית של כל בית, כל משפחה ומשפחה, לא היה לו את יעקב בגוף. יעקב אבינו היה במקום אחד, לא היה בכל בית ובית. אבל הרוח של יעקב אבינו היה בכל בית ובית. מה זאת אומרת הרוח של יעקב? כשילד קטן רוצה לקחת איזה כפית, הוא רוצה לשתות בזה מרק, ילד קטן. הוא שואל את האמא שלו, אמא, אני יכול לשתות בכפית הזאת את המרק? לא, בני, זה כפית חלבית, יעקב, יעקב אבא, יעקב הסבא, אמר לא, עשו לנו. אז, יעקב נמצא בבית. אמא, הכיפה שלי נפלה במים, אני יכול לשחות אותה? את הזה כדי שזה לא ירטב לי. לא בני, אסור, שבת, זה מלבן. תצחת הכיפה, זה נקרא מלבן. כאילו מחבס בשבת, אסור. כך יעקב, הסבא יעקב אמר ככה, כך לימד אותנו. הסבא יעקב. יעקב אבינו הגוף שלו, הוא לא היה בבתים, כל בית ובית. אבל הרוח של יעקב אבינו היא הדריכה כל בית ובית במצרים. וזה מה שאומר לנו כאן, מה שעם ישראל הצליחו לשרוד ולהישאר באמונתם ולהישאר יהודים, מכיוון שלא זזו מיעקב הסבא. מה יעקב הסבא אומר? מה יעקב הסבא אומר? מה אמר לנו? מה לימד אותנו? איך זה מותר? אני יכול לברך? מה מברכים על זה? מה יעקב הסבא אמר? כן, יעקב הסבא אמר, בורים למזונות, שהכל נהיה בדברו, בורא פרי האדמה. זה היה בעצם ההדרכה שבכל בית ובית, הרוח של יעקב אבינו, היא הדריכה אותם. ובאמונה הזו, נכון, עבדו בהם בפרך, וימות יוסף וכל הדור ההוא, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. מה זה ותמלא הארץ אותם? דבר פלא.
כל זמן שישראל היו מרוכזים ונמצאים בגושן, ארץ גושן, שיוסף הצדיק פינה להם לפני שהגיעם, לפני הגיעם במצרים, לקחת כל התושבים של ארץ גושן והעביר אותם לערים. מי שרוצה תבואה, קודם כל תעבור בבקשה למקום השני, שם תקבל תבואה, פה לא תקבל. למה? כדי להכין אותם, להכין את המקום לאחים שלו ולמשפחות ולעם ישראל שהתפתח בארץ גושן. יש אומרים, עניין דבר פלא, שארץ גושן, פרעו הראשון של מצרים, כששרה ממנו הגיעה עם אברהם, ואמר לה אברהם, תגידי שאת אחותי, שאם תגידי שאת אשתי, אז והרגו אותי ואותך יחיו. לכן אם רינה אחותי, את בעבור התאב לי בעבורך, וחיית נפשי בגללך שלא יהרגו אותי. למה? כי הם קיבלו. תשמעו, אני חוזר על זה. קיבלו קבלה אחרי הדור של המבול שהיו מושחתים, כי שחיתו כל בשר את דרכו על הארץ. היו זכרים, נקבות, בהמות, הכל, גם בהמות. עוד מעט יעשו גם כתובות לבהמות גם, כן, ויהיה זוגיות עם, ודאי, בלי ספק, אין מה לדבר. אם מתחילים כל מיני סטיות, הסטייה היא לא מתרכזת בדבר אחד, זה הולכת, מתפשטת, זה מחלה. מחלה מתפשטת, זה לא מחלה ממוקדת על מקום, השם ירחם. זה כשבן אדם סוטה, אז הוא מאבד את השפיות, איבוד של השפיות. טוב, אז התחילו עם בהמות ועם כל שם ירחם. ואחר כך בא הקדוש ברוך הוא, והביא את המבול מים על הארץ לשחט כל בשר, חיסול טוטלי, לא להשאיר כלום, כלום, כלום. אפילו את הבהמות, את החיות, את הכל, הציפורים, הכל. חוץ ממי שבא לטבע, שהוא ידוע שהוא לא פגם, לא שום דבר. נוח ושלושת הבנים שלו ונשיהם, שם חם ויפת, ונוח ואשתו, זה מה שנכנסו לטבע. והחיות, כמובן זכר ונקבה, הכנסו לטבע. לאחר צאת נוח מן הטבע, קיבלו בני נוח כולם בשבועה, להיזהר לא לקחת, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו ולא באישה אחרת. לא לקחת אשת איש בשום פנים באופן. אז דבקו, כל האומות קיבלו על עצמם, לא לנגוע, לא תיגע בו יד, כי סכל יסכל או ירו ירא, לא תיגע באשת חברך. בשום פני ואופן, לא לגוע באשת חברך. אז קיבלו עליהם כל העולם. עכשיו המצרים גם קיבלו על עצמם, שלא לזה, לא לקחת אישה של מישהו הזה. אז עכשיו בא אברהם אבינו, ושרה אמנו הייתה יפת העולם. מיסה תבל הייתה. שרה אמנו, הננה ידעת כי אישה יפת מראה את, כן, מאיפות העולם שהיו בעולם. והיה כי ראו אותך המצרים, והרגו אותי ואותך יחיו. למה והרגו אותי ואותך יחיו? בשביל מה? מה, ילכו לך לעשות רצח? הם קיבלו על עצמם, הם חסידים. המצרים חסידים, קיבלו על עצמם, שלא לקחת אשת איש. אשת אישה שהיא נשואה למישהו, אסור לקחת אותה בשום פעמים ואופן. עכשיו, מה יעשו? פתאום ישאלו, גברת, מי את? אשתו של מי? אשתו של אברהם. מה נעשה? אבל צריכים לקחת אותה עכשיו. זה יפת עולם. חבל, זה עריות. הם צריכים לעשות את העריות. מה עושים? כן, יש לנו פטנט.
אברהם, תיכנס לחדר פה, יש שם גרזן, חותכים לו את הראש, בסדר גמור. שרה, את פנויה, בסדר, את מותרת, זה חס ושלום, אנחנו חסידים, אנחנו, הם חסידים, הם רק לחתוך את הראש, ובשביל שהיא לא תהיה אשת איש. וזה אברהם אבינו אמר להם, אמר להם, ויקירו אותך המצרים, ואמרו אשתו זאת, והרגו אותי, ואותך יחיו. למה? כי הם שומרים את ה... הם נאמנים למצווה שלא לדבוק, לדבוק רק באשתו, ולא לקחת אישה של מישהו אחר. אז לכן תראו איזה מין חסידות, חסידות נפלאה מאוד. לחתוך בגרזן את הראש של הזה, כדי שזה. אז המצרים שטופי זימה, יוסף הצדיק הכיל, אז כשבאה שרה אימנו, כשבאה שרה אימנו, לקחו אותה אל פרעו, פרעו, ברוכה הבאה, תחתמו לה, כל ארץ גושן, אני נותן לה אותה בכתובה שלה, זה שלה, לזה לשרה. חתם, כל ארץ גושן, פרעו, ארץ גושן זה מתנה בשבילך, זה את, זה שלך, מתנה כתובה עבורך. כתב לה את ארץ גושן, למי? לשרה אימנו בכתובתה. גמרנו, קיבלה את זה בתורת מתנה. אמרנו. אבל אחר כך, הרי הוא לא לקח אותה. לא לקח, אבל המתנה היא קיימת לעולם. הוא לא... מלך, הוא לא מפיר את הדיבור שלו. טוב, בסדר גמור. יש ארץ גושן כתובה שייכת לשרה אימנו. מסתכל, כשיוסף נתמנה למשנה לפרעה, משנה למלך, הפך להיות זה. הוא מסתכל על כל החוקים המצריים, עבר על כל הטאבו וכל הזה, אמר תביאו לי את כל הזה, מסתכל, וואי, שרה, הסבתא שלי. כן, סבתא של אבא שלי, כן, סבתא של אבא שלו, של יעקב, כי היא הייתה סבתא של יעקב אבינו, האמא של יצחק, אביו. אז מסתכל, וואי, כתוב כאן שטר שזה מתנה גמורה וחתומים בטאבו גמור לשרה. שרה, שרה, הנה, שרה קיבלה את הזה בתורת טאבו, קיבלה בטאבו שלם, קיבלה את כל ארץ גושן. אוי יופי, מצוין. אז אם כן, אני לא עושה דבר. יוסף הצדיק, הוא לא עושה. בסדר גמור, זה כבר של שרה. אני יכול להוציא את כל מי שנמצא שם, להעביר אותם לערים אחרות, לתת להם מקומות אחרים לגור והכל. וזה, ואת זה אני אפנה עבור אבא והילדים, כל השבטים שיגיעו לפה, אני אתן להם את ארץ גושן. אתן להם את ארץ גושן. זה המתנה של שרה אימנו, תמורת הצער שציער, שהוא לקח אותה, לא, אמנם לא יכל לקרוב אליה, לא נגע, כי המלאך היה, הוא רק רוצה להתקרב, מקבל בוקס אחד, מעיף אותו לגמרי שם. מלאך, במלאך, לא נגע בה, לא קרבתי אליה, אומר, לא קרבתי אליה, הוא מעיד, לא קרבתי אליה. טוב, אז יש את ארץ גושן. כל זמן שעם ישראל, היו בארץ גושן, והם לא התערבו. היה להם את הפרנסה שלהם, היה להם את רעיית הצון, היה להם את המקצועות שלהם, בארץ גושן. אבל מה קרה? וימות יוסף היה עומד עליהם, היה שומר, חלילה וחס, שלא תהיה שום טיפה של תזוזה, של שהיהודים התערבו בתוך הגויים, בתוך המצרים. אבל וימות יוסף, וכל אחד, וכל הדור ההוא, ואז קם דור חדש, כן, ובני ישראל פרו בהשתרצו והרבו, ועצמו מאוד מאוד, מה קרה? ותמלא הארץ אותם, איפה נמצאים? התחילו ללכת, יש תיאטרונים, יש בתי עינוג, ואיפה? באיזה, בקהיר, באלכסנדריה, התחילו לצאת, יצאו מארץ גושן, יוצאים כולם, והם פרים ורבים, הקדוש ברוך הוא נתן להם פריה וריביה גדולה מאוד, והם יוצאים בהם. המצרים מסתכלים, ויקוצו מפני בני ישראל. איפה שהם מסתכלים? חבורה של יהודים. יש שם שני מצרים, שלוש מצרים, יש שם 30 יהודים. 30 יהודים, בני ישראל. באים להיכנס לקולנוע, כל הקולנוע, הכרטיסים נמכרו. מה קרה? איך נמכרו? ב
פעם מישהו קנה מהיהודים, קנה 200 כרטיס בבת אחת, יאללה, להביא את כולם, כל הג'מעה שלו. וואי, הם באים שם, אחמד ומוסטפה וג'ריס ודב, כולם באים לשם, אין מה לעשות. מה יעשו? ופרוק וזה, כל אלה, אין, אף אחד לא. אין להם מקום, אין להם מקום. מה זה פה? מה יהודים? השתלטות. והיה כתקרן המלחמה, ונוספו גם עוד שוננו, ונלחם בנו, ועלה מן הארץ. מה זה? הוא יוצא אותו, יגיד, זה הארץ שלי. תצאו מפה. מי אתם בכלל? אנחנו פה, אני הקובע. מי? יהודים יגידו שהם הקובעים. עוד מעט השתלטו. מה השתלטות חרדית? מה זה פה? מה הולך פה? פרוב וישרצו ואומר, לא, בוא נתחיל למעט אותם, כל הבן הילודי אורה, זה אפלות, זה כל מיני דברים, כדי שלא יתרבו, כדי שלא, מה נהיה? הרי לא מתחתנים, לא זה, בן כך, אישה, איש ואיש, אישה ואישה. אז מה, הוא מביא מספיק איזה ייבוא של איזה תינוק, לקנות אותו ב-200-300 אלף שקל, מזה, ולהביא אותו מוכן, מזומן, וזה, לקנות שמרחם על עמו ישראל, וזהו, הבה נתחכמה לו, הבה נתחכמה לו, פן ירבה. ובני ישראל פרו וישרצו והרבו 6 בקרס אחד, יש אומרים 60 בקרס אחד, יש אומרים 600 בקרס אחד, יש אומרים שיעקב אבינו במשך 17 שנה, שהיה 70 נפש, הגיעו ל-600,000. מספר של 600,000. שאלו, לא אמרנו, אם נולדים, וגודלים מיד, גודלים צומחים בצורה ניסית, מופלאה שאין דוגמתה בעולם. איזה הניסים שהיו שם במצרים, בלידות, זה אי אפשר לתאר אותם. בכלל לא היו צריכים לא מילדת, בטרם תבוא עליהן המילדת, וילדו לא בתי חולים, לא מילדת, רך, יוצאים כמו, חוץ מהכבוד, כמו שרצים קטנים, כמו איזה, כמו שרצים קטנים, ומיד מתפתחים, קוטלים, זה מתחזק. לא תאמר, כיוון שבדרך כלל, כשנולדים, נולדים שישייה, כולם קטנים וזה, לא. ובני ישראל פרו וישרצו, כמו שרצים, והרבו ועצמו, במאוד מאוד. הם היו עצומים, אל תחשוב שהם היו ככה רזונים וזה, היו חזקים. זה, בני ועצמו מאוד. טוב. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. מה זה לא ידע את יוסף? הייתכן בעולם שמצביא ענק, מציל האומה המצרית, ולא רק את האומה המצרית הוא הציל, הוא הציל את כל רוב העולם שהיה אז, הוא הציל מחרפת רעב. וכמה משל מו, כמה יוסף הצדיק, כמה אתם חושבים שיוסף הצדיק הוא משל על ארץ מצרים? שנתיים, שלוש, שוכחים אותו, זה קדנציה אחת, חצי קדנציה, בחירות חדשות, זה 3 שנים, 4 שנים. כמה יוסף הצדיק משל? אף אחד פה בארץ עדיין לא הגיע לזה, אני לא יודע אם הוא יגיע, נתניהו, אבל בכל אופן, הוא לא הגיע בשום פנים ואופן למה שהגיע יוסף. 80 שנה יוסף הצדיק מגיל 30 עד 110 שנים, משל על כל ארץ מצרים, יוסף הצדיק. זה שנבין את זה, עד כדי כך היה יוסף הצדיק. ואם כן, אז יוסף הצדיק שמשל על כל ארץ מצרים, כתוב שמה שהוא שמר אותם, על ידי בתי הוראה הכל, אבל וימות יוסף, וכל אחד, וכל הדור ההוא, ובני ישראל יתחילו, איפה נמצאים? בתמלא הארץ אותם, איזה ארץ? ארץ מצרים. אוי, מה אתם? יש לכם את המדינה שלכם, שרו שם בארץ גושן, אף אחד לא יפגע בכם, אף אחד לא יזיז אתכם, למה אתם צריכים? לא, רוצים לראות תיאטרון של מצרים, רוצים לראות ריקודים של מצריות, רוצים זה. אתם כבר מתערבבים, אבא נתחכמה לו, פן ירבה והיה כי תקרן המלחמה ונוסף גו עמל צוננו ונלחם בנו ועלה מן הארץ. פרעו ויקום מלך חדש שלא ידע את יוסף. יוסף, מה זה לא ידע את יוסף? אז איך ייתכן שלא ידע את יוסף? איזה מין מלך זה? ממליכים מלך שהוא כזה שוטה גמור, שהוא לא יודע את יוסף?
איזה מלך שלא יודע היסטוריה של מצרים, של 80 שנה, מושל הגדול שהציל את מצרים מחרפת רעב, והפך אותה למעצמה האדירה בעולם, ישכחו אותו? זה לא ייתכן. אלא, הוא כן ידע את יוסף. אבל הוא לא ידע דבר אחד. את ההיסטוריה של יוסף הפרטית, הוא לא ידע. מה פירוש? אם היה פרעו יודע את ההיסטוריה הפרטית של איך יוסף הגיע למלוכה, איך יוסף הגיע פתאום למלוכה, איזה מארץ העברים שם מגיע למצרים והופך להיות המושל של מצרים, איך הוא הגיע? איך הגיע? צרות. צרות. עשו לו צרות. האחים שלו הצרו את צעדיו ומכרו אותו. הורידו אותו, מכרו אותו. הורידו אותו, מכרו אותו. אז אם כן, הצרות שעשו לי יוסף, בעצם זה הרימו. אבא נתחכמה לו, ופן ירבה, אתה לא יודע. ויקום מלך חדש, שלא ידעת יוסף. אתה לא יודע שצרות הן מולידות, הן מרימים את הבן אדם? אתה לא יודע? זה אתה לא יודע. תראה איך יוסף הגיע למעמד, כי היה לו צרות. ועכשיו אתה מצער את עם ישראל, זה ייתן להם לצאת מארץ מצרים. זה יוציא אותו. ובאמת, בעצם, הרמב"ן כותב, מפורש, הרמב"ן, עם ישראל, הרי כתוב בתורה, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, אבינו ידוע תדע כי גר זרעך בארץ לא עבדום, ועינו אותם כמה? 400 שנה. ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. כמה היו שם? מושב בני 210 שנים. מה קרה עם המתאים, 190 שנה? מה קרה? הצרות השלימו את המספר של השנים שהיו צריכים להיות. מה שהמצרים עינו את ישראל, בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, בכל עבודה בשדה, זה נתן להם לצאת 190 שנה לפני כן. הקדוש ברוך הוא צירף את כל עבודות הקשות, ועשה מזה ימים כאילו, אתם עבדתם אותם שתי משמרות, 16 שעות ביממה, מסכנים, לא היה יהודי רואה יום בביתו. יום, אור יום, אין בבית, שתראה אור יום. מתי היו מקיצים אותם? לפני עלות השחר. לפני עלות השחר, האחראי המצרי היה מגיע לכל בית, לקום מיד, לצאת לעבודה. לצאת לעבודה, לפני, שלא יראו את היום בביתם. רק חושך. מתי הם חוזרים מהעבודה? אחרי 16 שעות, שכבר לילה. רק בלילה. ביום לא חוזרים הביתה, הם לא ראו את פני הבית ביום בכלל. למה? ככה, לדקות אותם. לדקות את עם ישראל. בכלל שלא יראו את פני, שלא יאהבו את הבית. מה רואים? חושך, חושך. מה יש להם? בקושי יש להם במה לקנות איזה נר בשביל להדליק. מה חושך לראות בבית? מה? אז בעבודה, אז יאהבו את המקום, יאהבו את העבודה, יאהבו את השדות ולא את הבית. לכן לא רצו לתת להם לראות את היום בביתם. היו כל הזמן מסכנים, בחומר, בלבנים, בכל עבודה, בשדה. אבל אם היה יודע פרעות ההיסטוריה, שככל מה שאתה מצער בן אדם, תדע לך, הרבה בן אדם, אתם יודעים, דווקא משום שפיתרו אותם, אני יודע, הרבה סיפורים קראתי על בני אדם, פיתרו אותם, פיתר אותו, הוא היה עובד אצל איזה קבלן. קבלן, פיתר אותו, מה יעשה? הלך, אמר, תשמע, אני אפתח גם אני משהו, קבלן זהיר. זה שהיה אצלו קבלן, הוא הפך להיות אחד מהעובדים הזוטרים שלו, הפשוטים. והוא עלה. אז, וחושב בן אדם, מה זה הצער? למה מצערים אותו? הצער מביא בעצם את הטוב. זה תמיד יש מה שנקרא ירידה, אבל תדע לך, תצפל, אם ירדת, אתה עולה, אתה תעלה, ירידה לצורך עלייה.
כשבן אדם יורד, יורד מסכן. עד איפה? אל תדאג, אתה תעלה. זה בעצם עם ישראל. הצער שציערו אותם, זה נתן להם את הגאולה לצאת קודם הזמן. אבל גם מה שרבותינו אומרים, וישימו עליו שרי מיסים למען ענותם, ופרעו בהתחלה כתוב ויעבידו את בני ישראל בפרך. מה זה בפרך? רבותינו אומרים, תחלק את המילה בפרך, בפה רך. הכל בפה רך. מה פתאום? אנחנו אוהבים, אנחנו רוצים לחזק את המדינה שלנו, ואתם כל כך אוהבים את המדינה. אז בואו, גם לקח לבנה אחת, פרעו, ואמר, גם אני עובד. פרעו המלך עובד. מי רואה? מי רואה את פרעו יוצא והוא לא יוצא? רואים את פרעו בעצמו יוצא ועובד. אז כולם יצאו לעבוד וזה, ויקבלו שכר. אני אשלם לכם, אל תדאגו, אני אפצה אתכם, פרעו. אבל זה הכל דיבורים בפה, אבל ליבו בלעימו. זה הכל בפיו בשפתיו, אבל ליבו יחרוש רעות. אבל כל זה לטובתם של כלל ישראל. ויעבידו את נסם, וכאשר יענו אותו, הקדוש ברוך הוא מצד שני מרבה אותו. כאשר יענו אותו, כן ירבה, כן יפרוץ. גדל, צמח, צמח, העם היהודי צמח, עם כל עבודת פרך, כן ירבה, כן יפרוץ. ויקוצו מפני בני ישראל, עד כדי כך שהמצרים, היהודים היו כמו קוצים בעיניים שלהם. קוצים, ויקוצו מלשון קוצים. רואים יהודים? וואי, קוצים בעיניים שלהם. לא מסוגלים לראות. ממש לא מסוגלים לראות. יהודים, ויקוצו קוצים בעיניים שלהם. וימרו את חייהם בעבודה קשה, בחומר, בלבדים, בכל עבודה בשדה. אז הפכו את העבודות של נשים, של אנשים, כל מיני. אבל השתבח שם בורא עולם. לא הפסיקו. בן אדם אומר, מה אני אעשה? איך אני אעשה? עכשיו אני, בקושי אני מקבל מנת לחם כזאת. אם אני אביא עוד ילדים, איך אני אסתדר? לא. אמונה בשם. כל ילד שמגיע, הוא מגיע עם הכיכר שלו. כל ילד שמגיע לעולם, הוא בא עם המנה שלו. כל נפש. אל תדאג. לא תראה... המצב הוא אי אפשר, לא נוכל פשוט, פה לא נוכל לחיות, לא יהיה מזון. גם הרי הרבה בתוכניות העולם, אלה החוקרים של הכלכלה של העולם. מזמן יש מחקרים של הכלכלה, שהם מביאים שהעולם ייפסק, יש לו 50 שנה, כך אמרו לי, 50, אחרי 50 שנה התרבו האנשים, אין מה לעשות, לא יהיה אוכל, אחד יאכל את השני, ימותו. אין מה לאכול. אחרי זה, מאיפה יביאו? לא חלמו שיהיה רכבת, ולא חלמו שיהיה מטוסים, ולא חלמו שיהיה אוניות, שיביאו מזון ממדינה, לא כמויות. ארץ שלמה יכולה לאכול מאונייה אחת. ארץ שלמה. מאונייה אחת יכולה לקבל מלפונים, יכולה לקבל תפוח אדמה, יכולה מה? חיטה, אורז, הכל. לא, זה לא חלמו. כל אותם תכננים, הקדוש ברוך הוא המציא גם לתוכנית העתידית, איך התקיים העולם, שתדעו רבותיי. הכל בתוכנית שלו. והוא ממציא. למה לא המציא את זה קודם? כי לא היו צריכים. לא היו צריכים. עכשיו שצריכים, המציא. יש עוד איזה דברים שאנחנו לא יודעים באמת. יכול להיות שימציאו כל מיני דברים מסוימים שיגיעו לעולם. וואי. וזה, והעולם יכול לשרוד ויכול להתקיים ויכול לפרוט ולרבות. לא להפסיק את הפרי. זה בא זכר, זה בא וכיכרו בידו. כל אחד בא עם הכיכר שלו. אל תדאג. ראיתי סיפור. סתם כדי אמונה רבותיי. מה זה אמונה? סתם. איך בן אדם צריך להיות מאמין ולראות תמיד רק את הטוב. יהודי אחד, לפני 60 שנה, פה בירושלים, קיבל פתאום מכתב מארצות הברית,
אחד מהקרובים הרחוקים שלו נפטר, והוא לא היה לו ילדים, הוריש לו את כל ההון שלו. הוריש לו, יש לו, הוא, זה, יש לו שישה ילדים. שישה ילדים, קטנים, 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 קטנים. והוא לא ידע איך התפרנס. הוריש לו את כל ההון שלו, ומה? שההון האז היה שווה לקנות שתי דירות, או מגרשים וכדומה, להתפתח. הוא התחיל לשאול חברים, הורישו לי קיבת ירושה, זה כך וכך, כמה עשרות אלפי דולרים, אז אחד אמר לו תקנה מגרשים, אחד אמר לו תקנה איזה מפעל, אחד אמר לו תקנה זה, כל אחד אמר לו תקנה נדלן, תקנה, לא ידע מה לעשות, כל אחד בלבל אותו לזה, לזה, תקנה סופר, תקנה זה, תתפתח. אבל אני לא מתורה, אני לא יודע כלום, אני הולך לרב, מה שהרב אומר לי, אני מבצע. הלך לרב, רב שלו, מה לו כבוד הרב? קיבלתי ירושה, שלא ציפיתי ממנה ולא ידעתי ממנה בכלל. ידעתי שיש איזה קרוב משפחה, אבל בכלל, לירש אותו, בכלל לא חלמתי. וקיבלתי עכשיו את הירושה שלו, זה שווה, אפשר לקנות שתי דירות. מה אני עושה עם הכסף? הרב, אני לא יודע מה לעשות. אבל לא תשמע אותי. זה יבלבל אותך. מרבה נכסים, מרבה דאגה, שמע בקולי, תמשיך בלימודך, אל תדאג. קח את כל הכסף, שים אותו בגמח. זה יעשה מצוות. מצוות, מצוות, מצוות. והמצוות האלה יעזרו לך פי אלף, אלפי אלפים. שמע מה שאני אומר. ואל תדאג. הפרנסה שלך ברוך השם, אתה מתפרנס. יש לך פרנסה ברוך השם, שאתה מתפרנס, אתה מפרנס את הילדים שלך. את הכסף הזה שים בגמילות חסדים שמלווים אותו לחתנים, לקלות, לזה, לאנשים, לזה. אתה ואתה, אל תדאג. ברגע שתצטרך את הכסף, אז בעזרת השם יתברך, אז תוציא את הכסף, תראה בדיוק, יש לך ברוך השם. טוב, שם את הכסף שם. אבל מה קרה? פתאום אינפלציה. אחרי שנים נהיית האינפלציה, והוא השאיר את הכסף בגמח, לא שם לב בכלל. האינפלציה הלכה וזה. הוא לא אמר את זה, עושה מצוות. הוא בא רוצה לזה. מה? בעצם, מה הכסף? לא שווה לקנות אפילו חצי דירה. חצי דירה לא שווה לקנות. מוי, אחרי האינפלציה, אויבי. מה? מה נהיה? אז מה? אז החברים שלו, אלה שאמרו, אמרנו לך, תקנה שטחים, תקנה זה, אמרנו לך. אשתו אומרת לו, תשמע בעלי היקר. מה שגזור עלינו משם, הרי קיבלנו את זה סתם מתנה, לא עבדנו על זה ולא שום דבר. ואחר כך הוא אומר, באמת את צודקת, את יודעת מה? ברוך השם, הצלחנו לחתן את ששת הילדים ולא הוצאנו את הכסף. שמת לב? וקיבלנו דירות, לכל ילד קיבלנו דירה. כל ילד קיבל דירה מהצד השני. הצד השני נתן לנו דירה. ואנחנו לא שמים לב שבורא עולם אומר, זרעו לכם לצדקה, וקיצרו, אתה תקצור לפי החסד של הצדקה. תראה, כמה יכולתי אז לקנות? לקנות שתי דירות. זה מה שיכולתי. כמה אני קיבלתי? שש דירות. פי שלוש אני קיבלתי. אז אם כן, זה כן הוליד לי, ברוך השם. ולמה לחשוב שהמצווה עשתה לי? להפך, המצווה. ואז התחיל לסמוח עם אשתו, ואומר, איך הקדוש ברוך הוא עזר לנו? וזכות, והמצוות נשארו לנו לנצח. והכסף, הנה מה שצריכים עכשיו, לעת זקנה, ניקח, נסתדר. זהו רבותיי, שבן אדם חושב במחשבה אמיתית של אמונה. כשבן אדם חושב במחשבה של אמונה אמיתית, הוא גם שמח, וגם הקדוש ברוך הוא עוזר לו מצדרכים אחרי. לא צריך לתרוח, ולא צריך בלגן, ולא טאבו, וזה, ולשלם מיסים, ולשלם זה, דירה שנייה, דירה שלישית, דירה זה. לא, הכל מוכן, הקדוש ברוך הוא יכיל לך את הכל, אל תדאג כלום. זהו מה שצריך בן אדם לשים לב, האמונה. ובעצם, האמונה הזאת, רבותיי, היא השאירה אותנו. ותשמעו מה שרבותינו אומרים. ראה הקדוש ברוך הוא בעוניים של ישראל כתוב, ושלח להם מושיע. ויקרא מלך מצרים למילדות העבריות, אשר שם האחת שפרה ושם השנית פועה. מה אומר להם?
כן? וראיתם על האופניים, אם בן הוא, והם ייתן אותו. אם בת היא וחיה. ולא עשו כאשר, ויהי כי יראוהם יראת שמיים. זה אמא של משה רבינו, ומרים, שפרה ופועה. ולמה נקראים שפרה ופועה? למה לא תקרא אותם יוכבת ומרים ביתה? לא. מכיוון ששפרה שהייתה משפרת את הולד, ופועה שהייתה פועה לילד. יש אומרים מה זה פועה, זה מעניין, זה פלא. כך ראיתי. פועה, פה, פעה. בתוך הפה היו ילדים שנולדים חנוקים. אין להם נשימה. עכשיו, אם תשאיר אותם ככה, אם ימותו, יחנקו, ימותו. מה צריך לעשות להם? הנשמה. צריך לעשות להם הנשמה. להנשים אותם. מה הייתה עושה? פועה, מי התופס את הילד? יודעת בדיוק את המינון. שזה מי טוב, אם זה תעשה הרבה. לא, צריך לדעת בדיוק, צריך ללמוד הצולה, ללמוד, כן. ודאי, עזרה ראשונה, צריך ללמוד. פה למדנו, למדנו, ודאי, למדנו עזרה ראשונה. פה הבאנו כמה פעמים את זה כדי ש... אולי, למה לא? ודאי, חייבים. זה, דבר כזה צריך שיהיה בכל מקום, מקום שבני אדם ידענים לדעת, חס ושלום לפעמים, לא יבוא ולא יהיה. בכל אופן, מה הייתה עושה? כשהייתה ראש הילד עוד מעט חנוק, לא יכול לנשום, פועה לו, כלומר, עושה לו הנשמה, ו... ומיד על המקום מחיה אותו. ותחיינה את הילדים. אפילו ילדים שהיו כבר מתים, הם היו מחיים אותם. ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. למה עשיתם את זה? תרם נבוא אליהם. ויעש להם בתים. אומר רשי, מה זה ויעש להם בתים? מה הם זכו? מה זכו בתי כהונה? בתי לוויה, בתי מלכות, נביאים הם זכו. מרים הנביאה זכתה לנביאים. ויוכבת זכתה לכהונה, זכתה למשה, שזהו המלך והוא הלוי. זכתה לאהרון הכהן, הכהן הגדול. וזכו למלכות. ממה? ממה שעשו את הרצון הבורא יתברך. מה נעשה? מה נעשה? אבל מה, אם לא נעשה ככה, הם זה, אם נדבר, יהרגו אותם. מה? יהרגו אותם. לא. אנחנו רק הולכים עם השם יתברך, ולא מפחדים בכלום, ולא יהרגו, ולא יעזיזו, וכשם שאנחנו מרקדים, ואנחנו יכול, כך אם רקדו אחרים כנגדנו להזיקנו, לא יוכלו יגע בנו, ולא ישלטו בנו, ולא יעשו בנו שום רושם כלל, עם כל הדיבורים, עם כל הזה. אבל זה שטויות. אנחנו צריכים ללכת באמונה בבורא העולם ולא לפחד כלום. ואז הקדוש ברוך הוא מראה לנו אמונה אמיתית. אסור לאבד שום תקווה משום יהודי. אז ראיתי סיפור שרב אחד בתל אביב, הבית כנסת שלו זה בדיוק ליד הקריה. קריה שם בקריה. בקריה בזמן האחרון בנו שם קניונים וחנויות ופותחים אותם בשבתות, ובית כנסת שלו בדיוק שם. הוא יש לו זה מנהג, הרב הזה, כל פעם כשהוא פוגש בן אדם, בין בחול בין בשבת, הוא חייב להגיד לו שלום עליכם בחיוך. זה המנהג שלו. הוא שלום עליכם בחיוך. ובשבת, שבת שלום, שבת שלום. טוב, זה המנהג שלו. הוא לא רוצה להפר את המנהג הזה. הנה, יום אחד, הוא רואה, יוצא מהבית כנסת, אחרי אדון עולם אשר מלך, ואחרי שירים, כל השירים שזה של שבת קודש ששרו בתפילה, יוצא מבית הכנסת, ורואה קבוצה של, יש כאלה קבוצות שבאים, מה שנקרא, לטייל תיירים, קבוצות, אפילו של בני אדם מהצפון, מהדרום, באים רוצים להכיר את תל אביב. מה יש להכיר? להכיר, נא להכיר. בבקשה, תכיר את תל אביב. נא להכיר. באים להכיר את תל אביב. רואה קבוצה שמה, וזה נער אחד, לא נער, ככה בחור צעיר ככה, עם ערימת שיער, קודקוד שיער מהצפונים האלה, והוא רק ראה,
ראה את הזה, אומר, תראו איך שאני עכשיו עושה לכם משהו, משהו שלא תשכחו אותו. זה, תראו איך שאני מרגיז את הרב הזה עכשיו, משהו. אז אני מכיר. אז הרע, אז הוא ישר למקום, בא לרב, שבת שלום, כבוד הרב, שבת שלום. אפשר תמונה? הוא הוציא את הסמארטפון, זה בשבת. אפשר תמונה, כבוד הרב? הרב לא איבד את השתונות. אמר לו, תגיד, אכלת חמין? עוד לא אכלת חמין. חמין, צ'ולט, ככה. מה חמין? לא יודע, מה הוא רוצה? אמר, מה הבעיה? תשמע, תשחרר אותם קצת, תבוא, תכנס, הנה הבית שלי קרוב, תכנס, תאכל חמין, ככה, הונגרי, אשתי יודעת, היא השפית של כל החמינים. תכנס, תאכל חמין, טעים, זה. הוא התבלבל לגמרי, התבלבל. אז אמרו לו, הקבוצה שלו, לך, לך, תאכל גם פילטפיש, גם כן, לך, לך. בקיצור, הוא לא הצליח להכיס את הרב, והוא הלך, זה תשמעו. הלך עם הקבוצה שלו, והרב הלך לבית שלו. אחרי שמונה חודשים, פתאום, הרב הזה בא להתפלל ככה, לפני ראש שנה, עושים סליחות בכותל גדולות וזה, אז הוא בא לכותל גם להגיד סליחות. הוא עומד ואומר סליחות. עומד לידו איזה בחור עם פאות, עם כיפה גדולה ענקית. וזה, ומסתכל עליו ומחייך. אז הוא אומר לו, שלום בחור. שלום. טוב, זהו. הוא אומר לו, שלום, מספיק. לא. הבחור ממשיך כאן, מסתכל עליו בחצי עין, רבע עין, ומחייך. הוא מרגיש, אומר, מה יש לו לבחור הזה? נדבק לו, מה יש לו? אז הוא אמר, אני אשאל אותו, מה? בחור יקר, תגיד, מה ראית כל הזמן, אתה מביט בי וזה, ואתה מחייך, וזה, מה ראית? אולי יש לי משהו, אולי יש לי איזה דבר, מה? אמר לו, מה? הרב, שכחת אותי? אתה לא זוכר אותי? פלא עליך, פלא עליך, החמין עדיין מוכן אצלך בבית שאני אוכל. אתה לא הזמנת אותי לך, כן, טל, כי טל אורות עליך, אני זוכר את השם שלך, טל עם ערימת הס... מה? פאות, כיפה גדולה, מלבוש של חרדי, מה אתה מדבר? אמרו, כן, הלכתי הביתה. עזבתי את הקבוצה, הלכתי הביתה והתחלתי לבכות. אבא שלי בגיל 3 עזב אותי, הלך ללוס אנג'לס. אמא שלי היא מנהלת תערוכה של ציור וזה, כל הזמן נמצאת רק בחוץ לארץ ובזה מנהלת. ואני בודד מעולם, לא אכלתי צלחת חמין. אני זוכר בילדות, כן, אצל הסבא אכלנו, אבל זה איבדתי את זה. איבדתי את הטעם של החיים. הטעם של החיים שהיה אצל הסבא, אבל הסבא נפטר, הסבתא נפטרה, אין לי כלום. אז אמרתי, מה אני עושה? אני לא יכול להישאר פה. מוצאי שבת. לקחתי את הדברים, עליתי לירושלים, הגעתי לישיבה, אמרתי, אני רוצה להיכנס לישיבה. אז מה אתה רוצה? שערות ככה, איזה טלטלים ככה. אמרתי, אתה מוכן ללמוד, וזה, אתה יודע שזה לא קל. כן, לא, יודע הכל. תכף, אל תדאגו, מחר אני כבר מוציא את השערות, אני משאיר פאות, הכל בסדר. אז השאיר אפילו את הפאות של הקודקוד שיער, מה שהיה לו, והפך להיות ירי שמיים בתכלית. אומר, כל זה מהשבת שלום שלך בחיוך, שבאתי להרגיז אותך, וחשבתי שאתה זה, אבל... לא רק שלא התרגזת עליי, עוד הזמנת אותי לאכול צלחת חמין בבית שלך. וזה, יהודי, אל תראוני שאני שחרחורת, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אמר לו, לך תודיע לעם ישראל, אמר לו, והם לא יאמינו לי, ולא ישמעו בקולי,
אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ישראל מאמינים בני מאמינים, הגמרא בשבת צדי זין אומרת, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, הן ללא מאמיני, אתה אומר לא מאמיני, אתה אין צופך להאמין, ישראל מאמינים בני מאמינים. מיד שבא משה רבנו, ויאמן העם כי פקד השם את עמו. וואה, פלא, הנה זה המילה הראשונה. ויאמן העם, כולם מאמינים. האמונה לא פגעה מהעם היהודי. כל מה שאתם שומעים, זה הכל. תקשורת וכל מיני, כל מיני אסופים שהגיעו אלינו בכל מיני אזורים. מי יודע, לך בדוק באימם, כן? לך בדוק באימם, זה בטוח. אנחנו, אבל היהודים, האמיתיים, נשארו חזקים באמונתם. שום רוח בעולם לא תזיז אותם. נמשיך. צדיק באמונתו יחיה, זכות האמונה, נראה את הגאולה השלמה בקרוב, שיהיה לנו שבת שלום ומבורך, אמן ואמן.